שוב שלום לכם, ערב טוב, מועדים לשמחה, המהדורה המרכזית ליום שלישי, א' דחול המועד סוכות, אנחנו יהיה כאן גם בימי חול המועד, ערב ערב, בשעה 7 עד השעה 8, מהדורה חג, מהדורה המרכזית, שמשלבת גם אקטואליה וגם עניינים אחרים. אנחנו פותחים את המהדורה הערב עם חבר הכנסת, השר לשעבר, בעזרת השם גם לעתיד, אמיר אוחנה, שלום, ערב טוב. חגים ומזמנים לססון, ערב טוב לך משה, וכמובן כן. לכל המאזינים. מודים לשמחה. תשמע, מטבע הדברים, בחג היינו תמיד מתעסקים רק בענייני חג, אבל הפעם שלושה שבועות, נכון? אני לא טועה בספירה, שלושה שבועות, אולי עוד יומיים, שלושה. לא, קצת, קצת פחות. אפילו פחות, כבר 20 יום, אנחנו ב-11 לחודש, שלושה שבועות לבחירות. אנחנו רואים כותרות על בלגן בליכוד, פיטורי עשרות ראשי סניפים, חשש מסניפים לא מתפקדים. מה קורה אצלכם? אני לא זוכר מערכת בחירות ב-20 השנים האחרונות שלא היו טענות כאלה. ברוך השם, אנחנו מפלגה חיה, תוססת, לפעמים גם בועטת. אבל גם לא צריך ללכת 20 שנה אחרונות, מספיק 4 מערכות בחירות אחרונות. נכון. השטח הליכודי לא תפקד, וזה עלה לכם בשלטון. קודם כל, אנחנו עדיין, להזכירך, משה, התנועה שנהנית מהתמיכה הציבורית הגדולה והרחבה ביותר בפער מכל תנועה אחרת. כנראה משהו עובד נכון, אם זה כך. ואני רוצה להזכיר לך שבכל 4 מערכות הקודמות, וגם באלה שקדמו להן, עלו אותן טענות. בכל זאת אנחנו עובדים חזק מאוד, אנחנו תנועה עם הכי הרבה סניפים ופעילי שטח, ורובם אגב עובדים בהתנדבות, לא בתשלום. כן, אבל המירוחן הזה לא פותר את השאלה, אלא רק מגביר אותה. כשאני מסתכל על מעוזים שלכם, ערים כמו בת ים, כמו חולון, כמו ראשון לציון, כמו נתניה, כל המקומות הללו אחוז ההצבעה נמוך ב-20-25% לפעמים מאשר מעוזי שמאל, כמו רמת השרון, כמו עוד השרון, כמו נס ציונה. עשיתי ממש טבלה השוואתית. אתם נופלים, יש לכם בג, עם כל זה שאתם עדיין התנועה הגדולה ושהייתה בשלטון הרבה שנים, עדיין יש לכם בג. הציבור שלכם לא מגיע להצביע מספיק. קודם כל, למרבה הצער, אתה צודק. אי אפשר להתווכח עם הנתונים, ואתה אכן דייקת במה שאמרת, במרזי השמאל שיעורי ההצבעה הגבוהים הרבה יותר. אנחנו חושבים שהפעם זה יהיה שונה משני טעמים. טעם אחד, אנחנו מגיעים בפעם הראשונה מזה הרבה מאוד שנים לבחירות האלה, מהאופוזיציה. כלומר, היה לציבור, או הייתה לציבור, את הנכון להזדמנות, לראות מה קורה כשאנחנו לא נמצאים. הנה, תראה, נושא אקטואלי. 10 שנים אנחנו נאבקנו כדי לא לקבל את התנאים המבישים של ממשלת לבנון ושל החיזבאללה בנושא חלוקת הגבול, בנושא הגז, כן? 3 חודשים יאיר לפיד. אגב, ממש ימים ספורים אחרי שמוכנס לתפקיד, כבר נסראללה שלח כתבמים למאגר הגז, וכבר התחיל לשגר איומים שאם ישראל לא תתפשר ולא תיתן, אז אנחנו נתקוף אותה. אגב, הוא יהיה גם על קריש, והוא אמר גם בעדה, גם אחרי קריש. כל מאגרי הגז נתונים לאיומי החיזבאללה, והנה אתה רואה עכשיו יאיר לפיד מתקפל לפני האיומים האלו. אגב, זה לא לגיטימי, זה לא חוקי, אם תרצה ניכנס ונעמיק גם בהקשר הזה, אבל זה מראה לך שיש הנהגה שיודעת להביא את ישראל לשיאים ביטחוניים, כלכליים, יחסי חוץ, דיפלומטיה, וזה נתניהו, שרק בשנה האחרונה שלו בתפקיד נזכיר, קראת 4 הסכמי שלום עם מדינות ערב, בלי לגרש אף יהודי מביתו, ויש מי שכבר על ההתחלה מתחיל בקנייה מבישה ולסחטנות ולאיומים ולפרוטקשן של נסראללה ולשיר חיזבאללה, וזה רק כמובן פות לבאות, אם חס וחלילה זה השלטון שימשיך ללוות אותנו גם בשנים הבאות. אז זו סיבה אחת שאני רואה, וסיבה שנייה, אתה יודע, אני דיברת על חולון, בת ים, אני הייתי באופן אישי יחד עם נתניהו במה שנקרא ביבי בא, כן? ביבי בא אליך לשכונה, אתה לא צריך להגיע, אנחנו מגיעים אליך לשכונה, בכל מקום כזה, גם בחולון, גם בבת ים, גם בבאר שבע שהייתי ביום שישי האחרון, וגם באור יהודה אור עקיבא וחדרה ומקומות נוספים שהייתי יחד עם נתניהו, אתה רואה המונים, וזה לא משתקף בתקשורת, כמו שאתה יכול להניח,
איך הם אומרים, עשרות בודדים מגיעים, עשרות בודדים, 2,000 איש, פחות או יותר, כן? או בין כמה מאות לבין 2,000 איש בכל נקודה כזאת, ואני רואה אותם נלהבים ורוצים לצאת ולהצביע בעד הליכוד, בעד המחנה הלאומי, בעד מחנה הימין שסוף סוף ישיב את ישראל למסלול הנכון, ושישראל תחזור לנצח. כן, יש לכם כמה אתגרים בדרך לעשות. אני שוב לא חולק עליך ברמת הניתוח היסטורי של מה שהיה, אני חושב שהפעם יהיה אחרת, בעזרת השם. הפעם יהיה אחרת, אבל דומר בזכות התעוררות הציבור, לא בזכות התפקוד שלכם. אבל יש לכם עוד בעיות, אמיר אוחנה. איילת שקד, חשבתם שתגמדו אותה, חשבתם שתורידו אותה לחצי אחוז, והיא תיעלם ותהפוך להיות לא רלוונטית ותסיר מועמדות. בינתיים היא עומדת יפה על ה2%, ועלתה אפילו בסקר 2 כבר ל2.5%. זה כבר מתחיל להתקרב בצורה מדהיגה לאחוז החסימה, וזה יכול להיות מה שיגרום לכם לא לקבל את ה-61. עומדת יפה מתחת לאחוז החסימה, זה ניסוח מעניין בשביל מישהי שהייתה שרת המשפטים ושרת הפנים המהוללת הגדולה. עזוב, לא זה לא יעזור, אבל גם לכם זה עלול למנוע. אני לא מנסה, משה, אני לא מנסה לגמד אותה. יש לי כמובן מה להגיד לגופו של עניין, אבל whether you, כלומר, בין אם אתה מחבב אותה או לא מחבב אותה, אני אומר לך, ואני מודע לזה שאני מוקלט, להערכתי אין סיכוי שהיא עוברת את אחוז החסימה, מכיוון שאם, אני רוצה להזכיר לך, בשיא תהילתה כשרת המשפטים הימנית הגדולה, היא יחד עם נפתלי בנט בשיא תהילתו כשר החינוך, לא עברה את אחוז החסימה, כל זה לפני מעשה הנוכלות וההונאה של השנה וחצי האחרונים, אז מה גורם למישהו לחשוב שהפעם היא תעבור את אחוז? אני ער לזה שיש כמה אנשים שעדיין מצביעים, אני רוצה להגיד להם, למה לטרוח? כלומר, אם מישהו רוצה לזרוק את הקול שלו לפח, אז למה לבוא לקלפי ולזרוק את הקול שלו לפח? שישאר, שילך לים. אם מישהו נורא חושב שהפתק שלו צריך ללכת לאיילת שקד, אין סרט שהיא עוברת את אחוז החסימה, ואם חס וחלילה אני טועה, נגיד שאני טועה והיא תעבור את אחוז החסימה, מה גורם למישהו להאמין שהיא לא תחזור למעשה שהיא עשתה ממש עכשיו? זה אומר, אנחנו לא נשב עם רם. בעודה יושבת עם רם בממשלה. אנחנו לא ניתן ללפיד, ליאיר לפיד להיות ראש ממשלה, בעודה מאפשרת ללפיד להיות ראש ממשלה. אז מה גורם למישהו? אבל אתה יודע, בקמפיין של הליכוד, כל מה שמדברים זה אחוז חסימה, לא מדברים על משהו מעבר. לא, אבל אתה יודע, היא טוענת הרי, אם אני, אין לביבי ממשלה בלעדיי, שמעת את הטענה הזאת מן הסתם. אני חושב שבעזרת השם תהיה לנו ממשלה, כמובן בלעדיה, היא לא רלוונטית, כי היא לא עוברת את אחוז החסימה. למה לתרוח ולהצביע במפלגה שלא עוברת אחוז החסימה, זה תעלומה בעיניי. אני חושב שמי שרוצה, אתה יודע, כבר היו דיבורים בעבר, כן, אנחנו רוצים את ביבי ראש ממשלה, אבל צריך לחזק אותו מימין. זה מה שהביא לנו את הפרללת של השנים האחרונות, כן, כי הצביעו לנפתלי ולאיילת, כדי לחזק את נתניהו מימין, ראינו לכם חיזקו אותו מימין. אני חושב שמי שרוצה את נתניהו בשלטון, יש מחל הליכוד בראשות נתניהו, זו הבחירה הטבעית והמתבקשת. טוב, יש נושא שהוא ככה מרחף כל הזמן, זה האמירות של גנץ, גם ברעיון האחרון שלו, שהוא ניסה להבדיל בין סמוטריץ' לבין בן גביר, לאמור, עם סמוטריץ' אני יכול לשבת בממשלה, עם בן גביר לא. ופה נשאלת השאלה, מה קורה אם אין לכם 61, וגנץ אומר, אני מוכן להיכנס, אבל בן גביר בבקשה בחוץ. מה עושה הליכוד במצב כזה? האם הליכוד מאפשר לתת וטו על מישהו שהוא חלק מהגוש שלו היום? לא, התשובה היא לא. אנחנו רואים את כל מי שהיום, למעט כמובן המשותפת, כל מי שהיום באופוזיציה, כשותפים שלנו לקואליציה הבאה, אנחנו רוצים להקים ממשלה לאומית, ממשלה ימנית. אנחנו סבורים שזה הדבר הנכון והטוב למדינת ישראל. אנחנו לא מדברים בקולות אתה יודע, יש קולות כפולים כאלה. כן, זה לא שמאל, זה לא ימין, זה מרכז. אנחנו ימין. אנחנו רוצים ממשלה לאומית, וזה מה שאנחנו מתכוונים להקים. אני רואה בן גביר שותף, אני רואה בו לא רק חק לגיטימי, אלא גם בעזרת השם, כמובן אם נקים את הממשלה, ויהיו מספיק מנדטים, גם שר לגיטימי. אני אינני מסתתר מאחורי ניסוחים מעורפלים, אני אומר זה בצורה הכי ברורה. טוב, אז זה משהו שפעם לא אמרתם, ועכשיו אתם אומרים אותו. אני אגב, ממני לא שמעת דבר אחר. טוב, תגיד, מערכת המשפט.
אני מנסה להבין דרכך, כמי שהיה אחד הקולות הכי תקיפים בנושא מערכת המשפט, כולם זוכרים את האמירה שלך המפורסמת על הפרקליטות שבתוך הפרקליטות, אני מנסה להבין דרכך, למה הליכוד פתאום מתמתן? כי יש קהלים שאולי מפריעות להם אמירות מיליטנטיות, אז אתם מסדרים את האידיאולוגיה לפי הסקרים? ממש לא. קודם כל כלום לא השתנה, לא בתפיסות שלי ולא באמונות שלי. אני גם דיברתי על תוכנית ארבעת השלבים, שזה מה שצריך לעשות, אם תרצה, גם ארחיב את העניין הזה. אבל בהחלט אנחנו ערים למאמץ התקשורתי העז והנועז לעשות אקרובטיקה לוליינית לכל מילה שחבר ליכוד מוציא מהפה, כדי לצייר אותנו ככאלה שבאים להרוס, להשמיד, לשרוף, לנפץ את מערכת המשפט, ולא היא. אנחנו סבורים שמערכת המשפט צריכה תיקון. איך אני יודע את זה? אגב, אני פשוט מסתכל על אמון הציבור במערכת המשפט, והוא בירידה תלולה. אגב, אנחנו בשפל של כל הזמנים, לא סקרים שהליכוד עושה, סקרים של המכון לדמוקרטיה וכל מיני ארגונים וגופים כאלה, ואנחנו סבורים שהציבור ראוי למערכת המשפט שאפשר לתת בה אמון. את זה אנחנו רוצים. אגב, גם כשר משפטים, אמרתי מעל כל במה, מטרתי לחזק את אמון הציבור במערכת המשפט, אבל לא עושים את זה אם מתעלמים מהבעיות ואם מדברים כל היום. איזה מערכת משפט נפלאה יש לנו וטובה ונהדרת, לא כך. היועמ"שית כמו היועמ"שית הנוכחית, שנגד עמדת היועץ המשפטי של הכנסת, שנגד ההסכם שהיה בבית המשפט המחוזי, שנגד ההיגיון וההגינות, תמכה בפסילת שיקלי, היא עדיין יועמ"שית שצריכה להמשיך בתפקידה? אני רוצה להזכיר לך, היה לנו אך לאחרונה יועמ"ש לכאורה מהמקום הנכון, עם זקן וכיפה וגדל בבית ביתרי, ואבא חבר מרכז ליכוד, היה מזכיר הממשלה של נתניהו, ואולי יותר חשוב מכל הדברים האלה, אני מדבר על אביחי מנדלבליט כמובן, אולי יותר חשוב מכל אלה, הוא עצמו נפגע על ידי המערכת. הוא אמר, אתם תופרים, הוא אמר לפרקליטות, אתם תופרים תיקים, כשזה כוון אליו כמובן. אתם תופרים תיקים, אתם מדליפים, אתם פועלים בצורה עבריינית. אבל זה שינה משהו, משה? זה לא שינה כלום. לכן מה שחשוב הוא לא הזהות, הוא המהות. ולכן בעיניי צריך לחוקק חוק יועמ"ש. מה החוק הזה אומר? שהוא אומר מה גבולות הגזרה של היועץ המשפטי, מה סמכויותיו, והוא אומר ברחל ביתך הקטנה שחוות דעתו איננה מחייבת את הממשלה. אתה מעלה על דעתך שהמוסד רב העוצמה ביותר בעולם המערבי, אליבא דמשפטנים בינלאומיים, לא אני אומר את זה, וזה היועץ המשפטי לממשלה של מדינת ישראל, פועל בלי חוק, הוא פועל מחוץ למסגרת החוק. אין חוק שאומר מה סמכויותיו, מה גבולות הגזרה שלו, האם חוות דעתו מחייבת את הממשלה. יצרו היועצים המשפטיים לדורותיהם מצב משפטי שלפיו חוות הדעת שהם כותבים, הפקיד שמונה בידי הממשלה, מחייבת את הממשלה. והחירה החזיק אחריהם, בית המשפט העליון. טוב, פלא גדול, מי יושב בבית המשפט העליון? היועץ המשפטי לשעבר ברק, היועץ המשפטי לשעבר שמגר, ומזוז ורובינשטיין וכו' וכו' וכו'. כל אלה קבעו שחוות הדעת שלו מחייבת הממשלה, את זה צריך לתקן. יש פה שינויים מהותיים, לא זהותיים. זה לא משנה אם זה אביחי או זאת גלי או זה מישהו אחר. מה שמשנה הוא המהות. מה תפקידו של היועץ? לשיטתי, תפקידו לייעץ. וכמו כל יועץ, אפשר לקבל את הצעתו, אפשר גם לא לקבל את הצעתו. אגב, כך גם נהגתי כשר, אני חייב להגיד, בניגוד למה שטענו. אז אולי באמת צריך להשאיר את היועצת המשפטית הנוכחית, שאכן היא משמשת כפרקליטה, אולי כעורך הדין פרטית של הממשלה הזאת. תראה, אני עונה לך גם אם אתה לא תצא שכל תאוותך בידך. זה לא משנה בכלל העניין הפרסונלי. זה לא משנה אם זה גלי או אביחי. כן, צריך לעשות שינוי במהות. במהות זה יותר חשוב מאשר בזהות. כן. ואת זה אני אומר מעל כל במה. אוקיי, חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה, מועדים לשמחה, ובעזרת השם בעוד שלושה שבועות בשורות טובות. חגים וזמנים לססון, ובעזרת השם ובעזרת הבוחרים שיצאו להצביע, זה העניין. כן. רק אלה שיוצאים להצביע, לוקחים את גורלם בידם ומחליטים איך תראה מדינת ישראל. בהחלט. תודה רבה לך. תודה לך, משה. פרסומות מיד שווים. מיד שווים. מיד שווים.